מתכננים למכור את הבית שלכם? אז רגע לפני שאתם מעלים פרסום ויוצאים לדרך, תעצרו ותחשבו על זה לרגע. מה אתם רוצים ומצפים באמת שיקרה בתהליך? עצרתם בכלל רגע להגדיר לעצמכם? כנראה שאתם שואפים למינימום טרטורים, שיגיעו רק קונים רציניים, כאלו שכבר עשו את הבדיקות שלהם ומגיעים בשלים לעסקה. אתם בטח שואפים להשיג את המחיר הטוב ביותר ובתנאים שהכי נוחים לכם. אז בלי מחשבה לעומק, רגע לפני היציאה לתהליך המחירה, ובלי תאום ציפיות ברור גם ביניכם, קשה לנהל תהליך מחירה נכון ומוצלח. אז פה נכנס התפקיד שלי. עם 10 שנות ניסיון בנדל"ן, אני יודעת לעשות בדיוק את זה. למנוע טרטורים מיותרים, לסנן נכון קונים ולמנוע טיילת, לבנות תהליך מדויק שמוביל לעסקה הטובה ביותר עבורכם, במחיר ובתנאים. אז אם אתם רוצים טיפים נוספים, מוזמנים בכיף לשוחח איתי. ואם רוצים שאלווה אתכם, צלצלו, ניפגש ונכיר. כי עמק השווה גישה אחרת בנדל"ן, זה לא רק שם, זו באמת דרך חיים.